הבסטות ברחוב מלכי ישראל ובמאה שערים יפונו בקרוב. אורטל גנון מביאה את סיפור מתיחת הפנים של השכונות ההיסטוריות. כבר שנים שרחוב מלכי ישראל והרחובות הסמוכים מקושטים בבסטות זמניות. לצפיפות, הדוחק והעומס אנחנו כבר התרגלנו, זה הפך לחלק בלתי נפרד מאופי הרחוב. אבל יוזמה חדשה של העירייה צפויה לשנות את הדברים. שיפה ומסודר השנה, השנה יצא כמו רחוב יפו, שאנשים אכלו אותה. מדובר בבעלי בסטות שיושבים כבר הרבה שנים, יושבים על המרחב הציבורי, על המדרכה, כשבוא נאמר רוחב המדרכה הוא 2 מטר או 1.80 מטר, מתוך זה 1 מטר או 1.10 מטר שייך לבעל הבסטה והשאר לעוברי הדרך. זה דבר, מצב בלתי נסבל. אני מוכר פה גם כרטיסי ברכה משנת 84. והיום אין כבר כרטיסי ברכה, אולי נשארתי השריד האחרון. וזה חבל שמוצאים אותי מהסיפור הזה. היוזמה באה בעקבות תלונות התושבים ובעלי החנויות. אך גם שם אין הסכמה. צריך לפנות מפה את הבסטות, זה מפריע לתושבים. פרנסה של אנשים, למה לגזול פרנסה של אנשים? כל עוד שהם לא מפריעים לעוברים ושבים שהולכים על המדרכה. זה מפריע לה, הולכים לעוברים ולשבים. הם לרדת מהמדרכות לכביש. אני משלם מס, הם לא משלם מס, הם יכולים למכור הרבה יותר זול ממני. כל אחד עושה פה משהו בא לו. העירייה יכולה לשאול אותם, זה גם אנשים שנמצאים שם שנים, זה לא איזה משהו חדש. אבל בכל זאת, זה פרנסה שלהם. פרנסה שלהם, אז יש פה הרבה אנשים שמתפרנסים, יש להם חנויות. חלק הבסטות כבר פונו, והמעטות שנותרו ייעלמו בחודשים הקרובים. אולי אז נוכל ללכת בשכונת מאה שערים ללא הדחיסות. אבל מעט מאוד יוותר מהשכונה המוכרת לכולנו. אני חושב שעשינו צדק גם כלפי בעלי הבסטות וגם כלפי התושבים. החזרנו חזרה את המרחב הציבורי לציבור. אחרי החג, לאן תעבור? אולי לשטראוס. השנה איפה ירד בשטראוס? ילך, לא ילך, לא יודע.